הם תפסו לנו את המקום! מי תפסו? אני? כן, את! לא את! תפסו, יאללה, שבו! עם הבול של מילים שר ישר למטרה, אז תפתח את המטריה. אני אשכרה! מה דוגרי באוסלו נלמד את החיבה, תסתכל לי בעיניים. אני אשכרה! אני! אשכרה! אני! אשכרה! טוב, אתם יכולים ללכת! אם ייתקע לנו ההתראה, אנחנו נקרא לכם. בינתיים יאללה, קפלו את עצמכם. מה קורה נשמה? מקפת נקודת קשור. וואו, קראתם אותי! בטח בצ'צ'נית זה יותר מצחיק. חשמל לא הגיע לשיקול שלנו. את יודעת מה זה רוחמה ברוסית? לא! אין לזה אפילו משמעות, הנשמה. מה אתה אומר, יא מלעון? מה זה? אני לא דובר שפה כל כך, נו! אבל אני אתן לה שיסביר לה. מהיום המקום הזה שייך אשכרה! שייך אמרנו! מה זה? אשכרה! אנטולי! שקיבירי! איריל! רומן! והנמוך! מותק, אנחנו יושבות במכיתה ב'. כן, מאחרי טקס קבלת התורה. עזבו אותם אלה, טקס של יהודים, הם לא מבינים. דווי נשמה! מהיום המקום הזה שלנו! המקום הזה! אמרנו! כבר שקט! אי אפשר לנוח שנת צהריים! עזבי אותם, אמא, סתם בא לעשות גלים. חוץ משירים, ריקודים ובלגנה, הם לא יודעים כלום. יש בלגנה, יש סבטלנה! איפה היא? די! מה אני עושה פה? לא יודע! מה זה פה בכלל? אני שואל? מכל הצדדים אני שומע. קיריל, פה זה ארץ ישראל. פה זה ארץ ישראל, יא רומן! פה היה דוד המלך חי! פה אתה תחיה גם כן! אשכרה! בארץ ציון! כיפה